נשאלתי לגבי המחויבות לתת צדקה לקופת השכונה, מי ומי החייבים, האם יש הבדל בין מי שגר בדירה משלו בשכונה או מי שגר בשכירות בשכונה. אז ודאי וודאי שגם מי ששוכר דירה בשכונה וגר בשכירות, כמו שכתוב בשולחן ערוך בתכ"ט, שגם מי שגר בשכונה והוא בא להשתקע בשכונה, אפילו אם זה דירה שלו, אבל כיוון שהוא חלק מבני השכונה, מבני העיר, אז יש לו את המחויבות להשתתף בקופה של צדקה, בקופה של העיר, שאין לדור במקום שאין בו קופה של צדקה. בוודאי וודאי שאלה שגרים בדירה משלהם, שחייבים להיות שותפים בקופה הזו, בגלל שיש עניים בשכונה שצריך לדאוג להם, וכרגע אנחנו במצב שלא יחדל אביון מקרב הארץ, ואם אנחנו לא נדאג להם, מי ידאג להם? לכן החלש יאמר גיבור אני, שבעזרת השם כולנו נהיה שותפים בקופה של צדקה, בשביל להגביר את מידת החסד ומידת הרחמים על ידי מצוות הצדקה.